שבת דף צדיק חסר עמוד בייס בשורה העליונה. לאחר שראינו בעמוד א' שישנה מחלוקת בגודל הקרשים של המשכן, יש מאן דאמר שאומר שהקרשים היו אמה מלמטה עד למעלה, ויש מאן דאמר שאומר שאומנם הם התחילו בעובי אמה, אבל הם הלכו וקלו, נהיו דקים יותר עד כעובי אצבע למעלה. זאת אומרת, כלפי חוץ היה מין שיפוע שלא הורגש בתוך המשכן, אבל חיצוני למשכן זה הלך ונהיה דק ויותר עד שזה נהיה לעובי של אצבע. כעת נראה את המחלוקת במקור שלה בברייסה ולפי זה את כל ההשלכות שיוצאות בבניית המשכן. תונו רבונו, קרשים מלמטן עוביין אמה ומלמעלן קלין והולכין עד כאצבע, שנאמר יהיו תמים על רוי שוי. ולעלנו אומר תמו נכרוסו, אז רואים שתמים זה מלשון נכרוסו, מלשון שהם נגמרים, אז יהיו נגמרים כביכול הם הולכים ונהיים קלים בעובי אצבע למעלה, ברוישון. דיבר רבי יהודה, רב נחמיה אומר, כשם שמלמטן עוביין אמה, כך מלמעלן עוביין אמה, שנאמר יחדיו, הלשון יחדיו אומר לי שהם הולכים יחד עד למעלה באותו עובי. והוקטיב תמים, מה יענה רב נחמיה על הפסוק של רב יהודה? אהוד אלי ששלמין, ולא ליס דניסרי, הוא דורש, רב נחמיה דורש את הלשון תמים מלשון שלמות, שלא יביא כמה חתיכות ויחבר אותם יחד, אלא קרש של המשכן צריך להיות שלם. וידוך נעמי הוקציב יחדיו, מה יענה רב יהודה על הפסוק של רב נחמיה? יחדו, אהוד אלי לשלחפינו מהדודה, שזה יהיה בשורה ישרה, ולא יהיה אחד בולט פנימה, ואחד בולט החוצה. בישלם אלמן דאומר, כשם שמלמטן עוביין אמה, כך מלמעלן עוביין אמה, היינו דכתיב, ולערכתי המשכן, יומו תעשה שישה קרשים, ושני קרשים תעשה למקוצויס. זאת אומרת, המשכן היה בנוי בצורה כזו. צד צפון וצד דרום היו 20 קרשים, כל קרש היה בעובי אמה, ברוחב אמה וחצי. ממילא, אורך המשכן היה 30 אמה, 20 קרשים של אמה וחצי, סך הכל החלל היה אורך 30 אמה. הרוחב היה 10 אמות, איך? היו 6 קרשים מלאים של אמה וחצי, יחד זה 9 אמות, חסר לנו עדיין עוד אמה אחת. אז על זה הפסוק אומר, שני קרשים תעשה למקוצו אויס, דיינו בקצוות, בפינות, תעשה עוד שני קרשים. כמה חסר לנו? חסר לנו חצי אמה מהצד הזה, חצי אמה מהצד הזה. אתה שם קרשים נוספים בשני הקצוות, יוצא שיש לך קרש של אמה וחצי, אין בעיה, כיוון שחצי אמה הוא בתוך חלל המשכן, הוא משלים לנו לעשר, חצי מפה וחצי מפה. והאמה הנוספת היא כנגד הקרשים של הצפון שכנגדו, כנגד הקיר הצפוני והקיר הדרומי, ממילא הוא לא בתוך חלל המשכן. אז אומרת הגמרא, לפי המאן דאמר שאומר שהקרשים היו באותו עובי מלמעלה עד למטה, אז מובן, דאוסי פוטיה דאני, ממלא ללשמחה דאני, העובי של צד צפון, בעצם הוא עולה יחדיו בצורה שווה עד למעלה, הוא עובי של אמה, הוא מכסה את מה שהפינתי הלך והתקטן. זאת אומרת, כיוון שאמרנו שהפינתי הוא אמה וחצי, ויש לו אמה שהיא חיצונית לחלל המשכן, לא צריך אותה במשכן כי היינו צריכים רק את ההשלמה של החצי אמה, האמה הזאת הוא כנגד קרשי המשכן של צד צפון, קיר צפון וקיר דרום. לכאורה, אם הקיר צפון הולך ונהיה דק, אז הוא לא ממלא את כל עובי האמה הזו, יוצא שהאמה הזאת בולטת לבחוץ למשכן, והרי אנחנו אומרים, אומר המהרש"א, יחדיו שמסביב המשכן הם מסתיימים יחד הקרשים. אומרת הגמרא, בישלימי למאן דאמר, כשם שמלמטה נוביין אמה, כך מלמעלה נוביין אמה, היינו דכתיבו לירכתי המשכן, יומו, דהיינו בצד מערב, בסוף המשכן תעשה שישה קרשים, ושני קרשים תעשה למקוצויס, בפינות תעשה עוד שני קרשים, דוסי פוטיה דאני, בא העובי של הקיר של הצפון ודרום, דאני, ממלא ללסומחה דאני, והוא ממלא את העובי של האמה וחצי הפינתי, הוא ממלא את העובי של האמה, אלא למאן דאמר מלמטן, עוביין אמה, מלמעלן, קלין והולכין עד כאצבע, שהקרשים הולכים ונהיים דקים, אי אי ואי נופיק. לכאורה יוצא שהקרשים של הצד צפון, של הצד מערב ששמנו בפינות, הם בולטים לבחוץ, כיוון שהקרשים של הצד צפון וכן של הצד דרום הולכים ונהיים קטנים, הם מגיעים לעובי אצבע, הם לא מכסים את העובי של האמה שיש לנו תוספת מחוץ לחלל של הצד מערב, כביכול מחוץ לחלל עצמו. אז אומרת הגמרא, יוצא שהם לא שווים?
אומרת הגמרא, דשופי לא קיטורים. תרצת הגמרא מדובר שגם הקרשים האלו, הפינתיים, הם גם היו הולכים ונהיים קלים כאצבע, לא רק באובי שלהם, דהיינו באמה וחצי שלהם, לא רק ברוחב שלהם, אלא גם באובי שלהם, הם הלכו ונהיו קלים כמו אר, שהוא הולך ומתקטן מכל הצדדים, כך גם הקרשים האלו. הם לא היו באובי אמה וחצי עד למעלה, ורק באובי של האמה הלכו ונהיו קלים כמו בכל הקרשים. אלא שתי הקרשים הפינתיים האלו, כמו שבאובי של האמה הם הלכו ונהיו קלים מבחוץ ונהיו דקים, גם בצד שלהם, באמה וחצי, הם הלכו ונהיו דקים. ואז ממילא הם הגיעו בשווה עם הקו הישר של קיר צפון ועם הקו הישר של קיר דרום, כמה שהם התקטנו גם מהצד הצפוני שלהם. וקטע גמרא ממשיכה לחשבן את היריות לפי שתי השיטות. לפני כן עומד הגמרא מה שכתוב, והבריח התיכון בישורך הקרושים תנה בנסו יוימה, היו בריחים למעלה ולמטה שהיו עומדים בתוך טבעות, אבל היה בריח האמצעי שהוא היה עובר את שלושת הקירות, והוא היה נכנס בתוכם, אחרי שהעמידו את כל הקרשים, וזה היה בנס, הולך ונכנס ומתכופף מקיר לקיר, וזה היה נס. ואת המשכן תעשה 10 יריות, ויריח יריוח השמונה ועשרים באמו. במשכן היה כמה יריות, היה יריה התחתונה שהיא הייתה עשויה משש מוזר מכמה וכמה צבעים, והיא הייתה ליופי, זה נקרא משכן. היא הייתה עשויה מאורך של יריות של 28 אמות, ואילו הרוחב שלה היה 400, היה 10 יריות כאלו, לקחו את כל הרוחב, חיברו, תפרו, 5 יריות יחד ו5 יריות יחד, יוצא שכל יריה היא בעצם אורך של 28 על רוחב של 20 שבנוי מ-4-4-4, 5 חתיכות שתפורות יחד. לאחר מכן את שתי החתיכות האלו יחד חיברו עם קרסים וטבעות, זה לזה, וכך יסו. אז הצד של ה-28 עמות, זה היה הצד שעמד לרוחב המשכן, כי בסופו של דבר זה הצד הקצר יותר, אחרי שחיברנו את כל היריות יחד. אז אומרת הגמרא, כמה זה חיסה מהמשכן, לפי המאן דאמר זה ולפי המאן דאמר זה. שדי אורקיו לפוטי דה משכן. כעת אנחנו נחשבן לגבי היריות של המשכן, יריות התחתונות, איך אנחנו יצא, כמה זה מכסה לנו, לפי שני המאן דאמרים, כמה זה מכסה לנו לרוחב של המשכן, לאחר מכן כמה זה מכסה לנו כשפורסים את זה לאורך המשכן, ואחר כך נחשבן את העירייה השנייה, שהיא עיריית האוהל, שהיא עשויה מעיריות איזים. שדי אורקיו לפוטי דה משכן. ניקח את האורך של ה-28 עמות, ונשים את זה על רוחב המשכן. כמה אביה? 20 ותמני. כמה היא עתה עשויה? אורך 28. דל 10 לאיגרו, 10 יורד לנו בחלל של המשכן. פה שלו 9 לאי ו-9 לאי, לאי גיסה. זאת אומרת, נשאר 18, 9 לצד הזה, ו-9 לצד הזה. לרבי יהודה, שהוא סובר שהעצים הלכו והתקטנו, אז ממילא לא נגנב מהעיריות באובי של הקרשים, אלא מיד שנגמר החלל של המשכן, זה התחיל לרדת לאורך הקרשים. אז יוצא שתשע בכל צד, זה 9 נקי. אז כמה נשאר לנו? כל קרש היה 10 עמוד, והאמה התחתונה הייתה בתוך האדנים, יוצא שרק האמה התחתונה של האדנים נמצאת מגולת. לרבי יהודה מגלי עמד האדנים, אבל לפי רב נחמיה, שהקרש עד למעלה היה באובי אמה, אז העירייה הייתה צריכה לקחת עוד אמה מעל הקרש, ורק אז להתחיל לרדת. יוצא שירדה רק 8 אמות. אז רב נחמיה מגלי אמה די קרשים, גם האמה של האדנים, וגם האמה התשיעית מעל האדנים של הקרש, האמה האחרונה של הקרש, גם הייתה מגולה ללא כיסוי מהעיריות. שדי פוטיו לאוקד המשכן. וכעת נעבור לחשבן את הרוחב שלהם, שכביכול חיברנו רוחב לרוחב 4 ו-4 ו-4, והגענו ל-40, את זה נחשבן לאורך המשכן. שדי פוטיו תזרוק את הרוחב לאורך המשכן, לאורכי דמשכון, כמה אביה? 40, זה היה יצא אורך של 40. דת לוסין לאיגרי, 30 זה לאורך המשכן. פשלו עשורו, נשארו 10. צד המזרחי, זה לא ירד. כל ה10 הלכו לצד מערבי. לרבי יהודה מקסי עמוד האדונים. לפי רבי יהודה שאין עובי בקרשים, אז הכל ירד לאורך הקרש. כיוון שהקרש הסתיים בעובי אצבע, אז יש לנו יריה שיורדת 10 עמוד. אז היא מגיעה כולל האדנים, לרב נחמיה מגליה עמד האדנים, לפי רב נחמיה רק 9 ירד, כי עוד עובי של אמה אחת ירד לנו בעובי של הקרשים, יצא שרק 9 הגיע לאורך צד מערב של הקרשים, ואז אם כן, האמה של האדנים הייתה עדיין נשארה מגולה.
ממשיכים כעת לעיריות של העזים, ועשית עיריות עזים לאוהל, וגויים יהיה. אורך העיריות האחת 30 באב, זה היה אורך של 30, על רוחב של 4, רק שמה, בשונה מהעיריות של המשכן שנקראות משכון, העיריות התחתונות, כאן היה 11 עיריות. אז יצא שסך הכל יחד שחיברו אותם, היה 5 תפורים יחד ו-6 תפורים יחד, סך הכל 11 זה 44, 4 ו-4 ו-4 כפול 11 זה 44. אז שדי הורקאיו, את האורך שלהם זה 30, לפות ידי משכון, זה היה לרוחב המשכן. כמה אביה? תלתנים, זה היה 30. דל 10 לאיגרו, 10 יורד בחלה של המשכן. פה שלו 10 להיגיסה ו-10 להיגיסה, מ-30 הורדנו 10, נשארו עוד 20, 10 לכל צד. לרב יהודה מקסיה עמד העדנים. לפי רב יהודה שהאובי של הקרשים לא לקח כלום, אז ה-10 ירד על כל הקרשים, כולל העמה של העדנים. לרב נחמיה מגליה עמד העדנים. לפי רב נחמיה זה ירד עוד עמה, כיוון שזה חיסה גם את העמה האחרונה של הקרש, אבל את העדנים זה לא חיסה, כי נשאר רק 9 בכל צד, כי ירד לנו את האובי של הקרשים. תניה מיוחי, והעמה מזה, והעמה מזה באוידף, לחסות עמה של אדוני ברייסה מפורשת, שזה המחלוקת ביניהם, רבי דבר רב נחמיה. לחסות עמה של אדונים, דברי רבי יהודה. רבי יהודה מסביר שהפוסק בא לומר שהיריות של העזים חיסו גם את האדונים. רבי נחמיה אומר לחסות עמה של קרושים, את האדונים זה לא חיסה, וכפי שראינו כעת. וכעת נעבור לרוחב של היריות שהצטבר ל-44 עמות. שדי פוטיהו לאורקי דמשכן, נזרוק את הרוחב שלהם לאורך המשכן. כמה אביה? 44. דל תלתין לאיגרו, לגג לאורך המשכן הוריד 30. פשלו 14. נשארו 14 עמות. דל תרתי לקפלה, 2 כתוב שעיריות העזים ירדו במזרח, בתור מחיצה שלא היה שם מחיצה, אבל 2 עמות מעיריות העזים ירדו. דכתיב וכפלת את העירייה השישית אל מול פני האוהל, את העירייה הנוספת השישית, אז חצי מזה תיקח למול פני האוהל, שזה אומר תוריד 2 עמות, פשלו תרתי 10, אז מ-14 נשארו, 12 שאני לוקח לצד המערבי, לצד האחורי של המשכן. בישלמה לרבי יהודה, היינו דכתיב חצי העירייה, העודפת תסרח. כמה יוצא שיש לנו שם על הרצפה תסרח מלשון עודף, שזה הולך ונגרר, כמה יש לנו? חצי עירייה, כיוון שיש לנו ישר מהקרשים, עובי של הקרשים אין כלום, העשר הראשונים ישר הולכים על אורך העשר של הקרש, נשארו עוד 2 שזה על הרצפה. אלא לרב נחמיה, מה היא תסרח? הלשון תסרח משמע נגרר, וכתוב שחצי עירייה נגררת. אומרת הגמרא, תסרח מחברוסאו, אתה צודק. לפי רב נחמיה לא נגרר על הארץ 2, אלא רק עמה אחת. כיוון שעובי הקרשים מוריד לנו עמה אחת, עובי בצד מערב, יוצא שיש לנו 11 שיורד, 10 זה אורך הקרש עם העדנים, ועוד עמה אחת נגררת על הרצפה, אז תסרח מחברותיה בחצי עירייה. מה שהפסוק אומר, שיש חצי עירייה עדיין, שתי עמות שהיא סורחת, שהיא עודפת על האחרים, זה הכוונה ביחס לחברותיה, שהם בכלל לא חיסו את העמה של העדנים. תנא דבר רבי שמואל, למה המשכן דומה? לאישה שמהלכת בשוק ושיפוליה מהלכים אחריה. כביכול הבגדים שלה נגרים אחריה, כך גם אצל המשכן. אז אם כן ראינו כאן את המחלוקת, רבי יהודה ורב נחמיה, האם הקרשים הלכו וקלו או שהם הסתיימו ביחד? לפי זה הסברנו גם כל אחד איך הוא דורש את זה מהפסוקים, תמים ויחדו ומה הוא יענה על הדרושה של השני. אמרנו לפי זה, איך נבהר מה שכתוב שבקצה המשכן, היו בשני הפינות של צד מערב עוד 2 קרשים, אז לפי רבי יהודה נצטרך לומר שזה היה כמו אר משופע משני הצדדים, ולכן לא היה פה אחד הצדדים של הקרשים של צד צפון לא בלטו יותר מהפינות של המערב. אמרנו שהעיריות, צריך לומר שלפי רבי יהודה, אז אנחנו אומרים שבצד אחד באורך העירייה הראשונה התחתונה שהיה 28, אז בצד אחד היה לנו 9 לכאן ותשע לכאן, רק העמה של העדנים מגולה. לפי רב נחמיה, גם העמה של הקרשים מגולה. באורך של המשכן, אנחנו רואים שהעירייה של התחתונה, של המשכון, אז לפי רב יהודה, העמה של העדנים גם מחוסה. לפי רב נחמיה, העמה של העדנים לא תהיה מחוסה. ואילו, גבי עיריות עזים, גם כן, אנחנו מחשבנים שלפי רב יהודה, כשאנחנו מחשבנים את האורך שהוא היה 30 לרוחב המשכן, אז לפי רב יהודה, זה מכסה לגמרי, כולל העדנים, 10. ולפי רב נחמיה, לא כולל העדנים. ואילו ברוחב שלהם, אז כשאנחנו רואים שנשאר 12 לצד מערב, לפי רב נחמיה, אז אחד יורד לקרשים, אז 11 יורד, אז זה סורח, נגרר על הרצפה רק עמה אחת.
מה שכתוב שחצי עירייה תשרח, כוונה ביחס לחברותיה היא נגררת, יש לנו שתיים עודף ביחס לחברותיה שהיא הקודמת שלה, העירייה התחתונה לא חיסתה את האדנים, היא מכסה גם את האדנים ועוד אחד על הארץ. לפי רבי יהודה יש פה ממש כפשוטו שתיים על הארץ שהם נגררים, כיוון שעשר זה על הקרש עצמו, בעובי למעלה לא נקרח כלום כי זה עובי אצבע, ושתיים יש לנו שיורד על הרצפה ונגרר ככלה שהולכת בשוק, כמו אישה שמהלכת בשוק ושיפוליה מהלכים אחריה.